רוצות היום ככה לתרגל קצת את כפות הרגליים, להניע, להחזיר לשם ככה את התחושה. אז אנחנו מתחילות רגע קודם כל להרגיש אותם על הקרקע, להרגיש את עצמנו, כמו שאנחנו ניגשות לכל תרגול. אפשר לקחת שאיפה, ורגע ממש בעזרת הפה אפילו. וקצת לשפשף את הידיים, לחמם. ואנחנו לוקחות את רגל ימין ומניחות אותה על רגל שמאל. אפשר כמובן לעשות את זה גם בישיבה על המזרון, אבל דווקא צילמתי ככה כדי להראות שאפשר בכל מקום. אז אני רגע מרגישה את כף הרגל, אפשר קצת לטפוח עליה בעדינות, להביא אליה קצת מגע. אני מניחה את הרגל ככה שהקרסול משוחרר ואני אוכל לקבל אותו פה. לוקחת את כף יד שמאל שלי, ואני ארצה להכניס את האצבעות בין הבעונות. לנסות ממש להכניס אותם כמה שיותר עמוק. יכול להיות שבהתחלה זה יהיה ממש כמעט בחוץ, יכול להיות שזה יהיה כל כך בלתי נסבל שאפשר גם להחזיק את הרגל, אבל יש משמעות לתחושה הזאת של בין הבעונות, אז אפשר לנסות, כמובן לא להגיע לכאב, אפשר באמת תמיד גם להחזיק את הרגל מבחוץ. אז אני שוב מכניסה את האצבעות, ואני מתחילה לסובב את הקרסול לצד אחד. אני כן מזמינה פה גם את הנשימה ואת המודעות לבוא אל כף הרגל. אז אני ממש אתמקד שכל שאיפה, אני מדמיינת איך היא הולכת עד לקצוות של הציפורניים של הבעונות, וככה תוך כדי מסובבת את הקרסול. אנחנו ננסה להניע אותו עכשיו לכל טווחי התנועה שלו. אז הצד השני גם, רק להרגיש, האצבעות אולי יברחו קצת, ננסה כל הזמן לשמור אותם ככה בפנים. הרבה נשימה, להרגיש שאנחנו ממש מרככות את מפרק הקרסול. עוד פעם הצד הראשון, ולצד השני. ועכשיו נשחק קצת עם פוינט ופלקס. אז אני ממש ככה קדימה ולפלקס. אני מנסה להגיע ממש לטווח התנועה של הקרסול שלי. איפה שהוא נמצא היום. מרגישה את הקצוות, מדמיינת את בעונות הרגליים. התנועה הבאה שנעשה היא ניקח למעלה ואלינו, ולמטה והחוצה. עוד תנועה שהקרסול שלנו יודע לעשות. לא לשכוח את הנשימה, את הנוכחות. אפשר להביא ממש את כל המודעות למגע הזה שבין האצבעות לבעונות. מה קורה שם? מה אני מרגישה? עוד כמה פעמים כאלה. ועכשיו ממש נכניס את האצבעות אולי עוד קצת עמוק. נתפוס עם הקצה של האצבעות, נחזיק פה, ואני כאילו רוצה להעריך את כף הרגל שלי. בואו נוסיף לזה ולשחרר. נוסיף לזה את הנשימה. לקחת שאיפה, מרפאה. בנשיפה אני ממש מותחת את הרגל. ושוב שאיפה ונשיפה. פעם אחרונה. ונוסיף את היד ימין שלנו. אנחנו כמו מחבקות את יד שמאל שבין האצבעות מרחוק וקצת לוחצות בו. אז זה מאוד מחדד את התחושה של האצבעות בין הבעונות. יכול להיות שיש טיפה כאב, אבל הוא כאב טוב שמרחיב שם בין הבעונות. ובואו נשחרר, ורק נשים לב רגע, אפשר ליישר רגע את שתי הרגליים ולראות, כשיושבים על הרצפה ממש רואים הרבה פעמים הבדל באורך. שימו לב רגע לתחושה של כף הרגל, אם יש שם איזושהי השתנות, אולי אפילו בצבע שלה, באורך שלה, רק שמות לב. אפשר רגע להניח יד על הבטן ויד על הלב, ושוב רגע לקחת שאיפה ונשיפה. בואו נעשה את זה עוד פעמיים.
ועכשיו ניקח את הרגל השנייה, אז אנחנו מרגישות רגע את רגל ימין על הרצפה ונרים את רגל שמאל וקצת ככה, אפשר כמובן לנקות אותה, להביא לה קצת מגע. ושוב אני לוקחת את יד ימין ומכניסה את האצבעות בין הבעונות. ובאמת יכול להיות שבפעמים הראשונות זה ממש נראה בלתי אפשרי. אנחנו מנסות. אני ככה משאירה לי את הקרסול מרווח ומתחילה לסובב. ויכול להיות שיש גם הבדלים בין שתי כפות הרגליים בתחושתיות. ממש מביאה את המודעות שלי לתחושה עכשיו שבין כפות הרגליים, במפגש של האצבעות והבעונות. קצת לצד שני, הרבה נשימה לתוך זה. עכשיו על התנועה, על השימון הזה של הקרסול. ואז נעצור, ואנחנו מתחילות לעשות פוינט ופלקס. מנסות להגיע ממש לטווח התנועה שאפשרי לנו בבוקר הזה. לרכך עם הנשימה. ובואו ניקח את הקרסול אלינו, בעצם את כף הרגל אלינו ולמעלה, ולמטה והחוצה. נשוב אלינו ולמרכז הגוף, ולמטה והחוצה. עוד כמה פעמים כאלה. ואז נבדוק שוב אם אפשר להכניס אפילו עוד טיפה את האצבעות. להרגיש, למשוך ולהאריך את כף הרגל. ואני שוב מזכירה פה את הנשימות, את האפשרות ככה להרפות עם השאיפה ובנשיפה להתארך. שאיפה והתארכות. עוד פעם אחת. וניקח את יד שמאל, נניח אותה על יד ימין, וקצת נביא עוד מגע מבחוץ לתוך החיבוק הזה שבין הבעונות, ונרפא בפעם נוספת. ונשחרר, נשחרר את הרגליים, בואו ניישר אותם שוב קצת, נשים לב לאצבעות. נניח אותם עכשיו על הרצפה, נרגיש את המגע שלהם עכשיו. נשים לב רגע, אפשר לעצום עיניים, וממש לראות אם אנחנו יכולות להרגיש קצת את הזרימה על הקצוות, אולי אפילו רק לדמיין אותה. נשים שוב יד על הבטן ויד על הלב. ניקח שאיפה, לעומק הבטן, ונשיפה ארוכה. ופעם נוספת. ואחרונה.